שלום לכולם, תודה שהזמנתם אותי ללמוד ביחד, ותודה שזה בעברית. Whenever I'm in a conference, international conference, I always say that I speak the most common language in the world, and that is lousy English. ואני תמיד מחכה ומצפה that one Chinese professor will be before me, so therefore my English is much better, so then I can manage, but to teach in Hebrew is much easier for me, ובאמת תודה רבה שאני יכול לדבר בעברית. הנושא שאנחנו נעסוק בו היום הוא נושא ששייך לכאורה לא לתנ"ך, לכאורה הוא שייך לשאלה במשמעות העמוקה של מידת הביטחון. התנ"ך מדבר בשבח מידת הביטחון, אבל השאלה שעומדת על הפרק היא שאלה מה זה? בעיקר, סליחה, במה אני צריך לבטוח? כלומר, לא במשמעויות התיאורטיות או התיאולוגיות של מידת הביטחון, אלא במשמעות המעשית. מה אני צריך לעשות אחרת כאשר יש לי מידת הביטחון בריבונו של עולם? מה ההבדל ביני לבין אדם שפועל לידי בלי מידת הביטחון בריבונו של עולם? השאלה הזאת נידונה בהרבה מאוד ספרות, ואני רוצה קודם כל להראות את התפיסה הטיפוסית שאנחנו נציע לה אלטרנטיבה. התפיסה הטיפוסית היא, אנחנו יכולים למצוא אותה הרבה פעמים בספרות קלאסית, ובחרתי להביא אותה מתוך החפץ חיים. אם כן, החפץ חיים פשוט מדגים אותה. והנה האיש שהיצר מפתהו, שצריך לקחת הרבה נדוניה כדי שיהיה לו אחר כך במה להתפרנס ולחיות. כלומר, אדם שמחפש כלה עשירה כי הוא חושב על העתיד, והוא אומר, אני צריך מישהי לא, קודם כל שיהיה לה הרבה כסף. אמא שלי הייתה אומרת תמיד לכל ילדיה, it's the same to fall in love with a rich girl. אבל זה שמחפש דווקא בשביל כך, אמרתי מכבר שזהו כוונת הכתוב, השלך על השם יהבך, כלומר תאמין בריבונו של עולם, והוא יכלכלך. ובדרך דמיון, כלומר משל, אני אחד הלך בדרך ונשא על כתפו שק של תבואה, מסע של 2 פוד עם ג' וד' ליטרות. פגע באיש אחד נדיב שנשא בעגלה, ויבקשהו שייתן המסע לעגלה שלו. העשיר הזה היה נדיב, ויאמר לו, טוב הדבר. וימהר העני, וירא את היתרון מ2 פוד שהיה ג' וד' פונט, וישימהו בשק קטן על כתפו, ויתר התבואה הניח על העגלה. ויאמר לו הנדיב, לפלא לי עליך, שאתה חושב שאני מקפיד על אלו הג' וד' פונט, 2 פונט אני מתרצה לי ככה לעגלה שלי, ואיזה פונט אתה חושב שאני מקפיד עליך? כלומר, בשביל מה אתה סוחב קצת על הגב? אם שמת את רוב המטען שלך על העגלה שלי, תשים את הכל. השלך על העגלה שלי כל מעשך, ואני הוליכם כרצונך. זה המשל, כן? ועכשיו מה הנמשל? כן הוא הדבר ממש בענייננו. כאשר תשאל לאחד כמה נדוניה לקחת, ישיב לך הרבה נדוניה לקחת, ישיב לך הרבה נדוניה לקחתי. ברוך השם, מוכן להתפרנס מהם, ג' וד' שנים, אפילו אם לא יזדמן לי חלילה שום עסק. וישאלהו האיש, עוד מה תעשה ב46 שנה, התשלום 70 שנה, שהוא בדרך כלל מספר ימי חיי אדם, כלומר הנדוניה תפתור לך את הבעיה ל4-5 שנים, אבל מה תעשה לאורך כל ימיך? ויען אותו, אני בוטח בהשם, שיזמין לי עסק, שאוכל להתפרנס מידו הרחבה. אז שואל אותו האדם, בכיוון שסוף כל סוף מוכרח האדם לפתוח בהשם שהוא יעזרהו ויכלכל אותו, וכל אנשי ביתו מספר מ"ו שנים, הלא היה יכול לפתוח גם כן על השם יתברך, אם ייקח נדינה פעוטה, או בכלל לא, כי הוא משליך על השם יעבור, שיפרנס אותו מידו הרחבה עוד 1 או 2 שנה. וזהו שאמר הכתוב. עכשיו שימו לב, השלך על השם יהבך, והוא יכלכלך,
היינו שלא ישייר על עצמו אף מקצת מן המקצת מן המסע. כיוון שבעל כורחו מוכרח האדם לבסוף לבוא לידי מידת הביטחון בכל ענייניו. עכשיו שימו לב, זה המשפט החשוב. ואז בוודאי כשתבטח בו באמת, הוא יכלכלך. כלומר, החפץ חיים מבטא פה את התפיסה המסורתית הקלאסית של מידת הביטחון, שהיא פונקציה. כלומר, ככל שתאמין יותר בריבונו של עולם, ככל שתבטח יותר בריבונו של עולם, כך ריבונו של עולם יפתח לך את אוצרו הטוב. ואם אתה רואה שזה לא קורה, זה סימן שלא בטחת. כי אם היית בוטח ב100%, הקדוש ברוך הוא היה פותח את ידו. זה סיפור שמיוחס לחפץ חיים, אני כמובן לא יודע אם זה נכון, שפעם היה אדם שרצה להראות לחפץ חיים שזה לא נכון, והוא קנה כרטיס הגרלה, ואמר לחפץ חיים, אני מאמין באמונה שלמה שזה יזכה ב1,000,000 דולר. מאמין בכל מאודי, בכל זה. והחפץ חיים ביום של ההגרלה אמר לו, האם אתה מוכן למכור את הכרטיס שלך ב800,000 דולר? היהודי עשה חשבון, בטח כדאי לקבל 800,000 דולר במזומן. אמר לחפץ חיים, כן. אמר לחפץ חיים, סימן שאתה לא מאמין באמת. כי אם היית מאמין באמת, לא היית מוכר משהו ששווה 1,000,000 דולר ב800,000. והסיפור הזה מבקש לטעון את המשמעות הגדולה של מידת הביטוחן עד הסוף, ואנחנו מוצאים גם תפיסות כאלה שמדברות ביחס לפרנסה, ביחס לשירות צבאי, ביחס לכל מיני דברים שכאלה, ביטוחן, ביטוחן, ביטוחן. אני מבקש היום בשיעור בתנ"ך לבחון אפשרות אחרת של מידת הביטחון, ללמוד אצל המורה, לדעתי, הגדול ביותר למידת הביטחון, ולהראות שהחזון איש הלך בדרך הזאת. כלומר, מול החפץ חיים אנחנו נעמיד תפיסה אחרת של מידת הביטחון, של החזון איש, אבל גם נראה שהוא למד אותה מהפרק שלנו. כי הוא משתמש בפרק שלנו, הפרקים שאנחנו נלמד היום, oriented מידת הביטחון, כלומר אנחנו לא נלמד את כל המשמעויות ואת כל מה שנמצא מסביב, אלא ספציפית ביחס למידת הביטחון. זהו הסיפור בעצם העיקרי, הבסיסי ביותר, על שאול המלך בתחילת מלכותו, מה שנקרא קרב נכמס, ונלמד אותו ביחד. אני כבר אומר, מה שמעניין אותנו בעיקר זה פסוק אחד בפרק הבא, אבל כדי להבין את המשמעויות שלו נתחיל מההתחלה ואז נראה את הדברים בהמשך. אם כן, מספר התנ"ך אחרי המלכת שאול, בן שנה שאול במולכו ו2 שנים מלך על ישראל. כמובן בן שנה הכוונה היא בשנה הראשונה של מלכותו, ובסופו של דבר כל סיפור שאול המלך, לפחות כאן כתוב שהוא מלך 2 שנים, האם זה סך הכל 2 שנים או עכשיו אנחנו נמצאים בהתחלה של מלכותו, זו שאלה מעניינת, כי התנ"ך כדרכו את כל ההישגים הענקיים של שאול אומר ברבע פסוק בפרק הבא. עברתי לפרק י"ד, וכאן שתראו מה מספר התנ"ך בפרק י"ד בקיצור נמרץ. ושאול לחד המלוכה לישראל, וילחם סביב בכל אויביו, במואב, ובבני עמון, ובאדום, ובמלכי צובה, ובפלישתים, ובכל אשר לפני ירשיע, ויעש חיל, ויך את עמלק, ויצל את ישראל מיד שוסהו. כלומר, הסיפורים על שאול של חצי ספר שמואל הם על כמה ימים, כמה שבועות. ההצלחות הגרנדיוזיות שלו, שמתוארות פה בפסוק מ"ז ומ"ח בפרק הבא, בפרק י"ד, הם לא נושא. ולכן בכלל, עוד אחת מהעדויות, שהתנ"ך הוא לא ספר היסטוריה במובן המקובל שלנו, בדרך שאנחנו רגילים להתייחס אל היסטוריה, אלא התנ"ך הוא ספר תורה, הוא ספר הוראה, הוא ספר נבואה,
שבוחנת את הדברים לפי המשמעות הרוחנית שלהם, ולכן כל הכיבושים הגדולים של שאול הם לא רלוונטיים לסיפור שלנו. לסיפור שלנו רלוונטי בכלל משהו אחר לגמרי, ואנחנו, כפי שאמרתי, חוזרים עכשיו לתחילת הפרק. אם כן, המלוכה בראשיתה. אין לה מערכת כלכלית, אין לה מיסים, אין לה יכולת להחזיק צבא חזק. זה יהיה רק בהמשך, אפילו לא כל כך אצל דוד, זה יהיה אצל שלמה. ולכן הצבא הזה הוא צבא קבע קטן מאוד, וזה מבוסס על גיוס מילואים. וגם כשמגייסים מילואים, אין תקציב לאוכל, לאספקה. כולכם מכירים את העובדה שדוד נשלח על ידי אביו לבקר את אחיו, להביא להם אוכל, וגם לתת למלך אוכל, כן? כלומר, זה מזכיר את הפלמ"ח, כן? בראשית ימי המדינה, אין עורף כלכלי. ולכן הצבא בסך הכל 3,000 איש. ויבחר לו שאול 3,000 מישראל, והיו עם שאול 2,000 במכמס ובהר בית אל, ו1,000 היו עם יונתן בגבעת בנימין, ויתר העם שלח איש לאוהליו. בואו נזכיר לעצמנו את מפת ארץ ישראל. מכמס והר בית אל זה על ההר, זה על הציר שבין ירושלים, רמאללה, שכם, ואפילו מזרחה, אפילו לכיוון ים המלח. אבל תכף נראה, האויב הוא פלישתים. אז אם קו הגבול או קו הצבא נמצא במכמס ובבית אל, פירושו של דבר that we are in trouble. כלומר, הפלישתים עלו להר. הפלישתים מגיעים אלינו. ומה שאנחנו נתאר עכשיו זה את הנחיתות, את החולשה הגדולה של שאול בהרבה מושגים. אבל נראה. ויף יונתן את נציב הפלישתים אשר בגבע, וישמעו פלישתים, ושאול סירנות, מגייס, תקע בשופר בכל הארץ לאמור, ישמעו העברים. וכל ישראל שמעו לאמור, היכה שאול לנציב פלישתים, וגם נבאש ישראל בפלישתים, ויצעקו העם אחרי שאול. כלומר, הגיוס בשלב הזה לכאורה מצליח, תכף נראה, אבל תראו לאן. הגיוס הוא לגלגל. עכשיו, היו כנראה כמה גלגלים, אבל הגלגל בכל מקרה זה לכיוון ים המלח. זאת אומרת, שאול נאלץ לאסוף את העם, כאשר יש לו נחיתות, יש לו חולשה אסטרטגית, מבחינת הטופוגרפיה. הפלישתים למעלה, תכף נראה, והוא למטה. מצב קשה מאוד, ועוד רק התחלנו. ופלישתים נאספו להילחם עם ישראל, 30,000 רכב, ו6,000 פרשים, ועם כחול על שפת הים לרוב. אני מניח שכולם יסכימו שהכתוב, הנביא רוצה לומר, הצבא הפלישתי הוא ענק. אנחנו עוד לא יודעים מה גודל הצבא הישראלי, כי אמרנו יש 3,000 בקבע והרבה מילואים. אבל אין ספק שזה סגנון, 30,000 רכב, 6,000 פרשים, עם כחול אשר על שפת הים לרוב. אומר, מה יחסי הכוחות? אבל המצב הרבה יותר גרוע. הפלישתים עולים וכבר מתחילים לרדת, ללחוץ את עם ישראל, את המחנה של שאול למטה. התגובה, המחנה של שאול מתפרק. כלומר, אם גיוס המילואים היה של כולם, תראו את פסוק ו', איש ישראל ראו כי צר לו, כלומר, מצב קשה, כי ניגס העם, אז חלק
ויתחבאו העם במערות, ובחבבים, ובסלעים, ובצרכים, ובבורות. אנשים בורחים ומתחבאים. קבוצה אחרת, ועברים עברו את הירדן, ארץ גד וגלעד, פשוט בורחים למעבר הירדן. ושאול עודנו בגלגל, וכל העם חרדו אחריו, כלומר, נשארו איתו כמה, תכף נראה. בהמשך יהיה מספר, כמה נשארו איתו. מול 30,000 רכב ו6,000 פרשים, ועם כחול אשר שפת הים לרוב. אז יש לו נחיתות מספרית, ואנחנו עוד לא יודעים כמה. המחנה, מבחינה מורלית, מתפרק. בעיה נוספת, ויוכל 7 ימים למועד אשר שמואל ולא בא שמואל לגלגל, ויפץ העם מעליו, כלומר המחנה ממשיך להתפרק. שאול קיבל הוראה משמואל לא להילחם עד שהוא מגיע, בינתיים הוא עומד במשימה הזאת, אבל התוצאות מאוד ברורות. הצבא מתפרק. שאול נשבר. ואמר שאול, הגישו אליי העולה והשלמים, ויעל העולה. עכשיו, אם היינו לומדים את הפרק הזה, היינו שואלים, למה שמואל אמר לו לחכות, מה המשמעות, אבל כיוון שאנחנו רוצים ללמוד משהו אחר, אני לא מעריך פה בפרק י"ג, אני רק אומר, ששאול חש שמסיבות דתיות הוא חייב להקריב ולא לצפות לשמואל. ככה הוא אומר. והיא ככלותו לעלות העולה, והנה שמואל בא ויצא שאול לקראתו לברכו, ויאמר שמואל מה עשית? ויאמר שאול כי ראיתי, כי נפץ העם מעליי, ואתה לא באת למועד הימים. ופלישתים נכנס. אתם שמים לב במילים קצרות. ראיתי כי נפץ העם, אתה לא באת, פלישתים נאספים. ואומר, אתה ירדו פלישתים אליי גלגל, ופני אדוני לא חיליתי, הם יתחילו במלחמה, לא אני. והתאפק ועלי העולם. עכשיו, רואים מהתגובה של שמואל שאפשר להבין את שאול, זה היה חטא, אבל אפשר להבין אותו. ואומר שמואל אל שאול נסכלת, לא שמרת את מצוות אדוני אלוהיך אשר ציווך, כי אתה הכין אדוני את ממלכתך אל ישראל עד עולם, ואתה ממלכתך לא תקום. ביקש אדוני לו איש כלבבו, ויצווהו אדוני לנגיד אל עמו, כי לא שמרת את אשר ציווך אדוני. שימו לב ששאול עדיין לא מודח. נאמר לו שהוא לא יהיה שושלת מלוכה, ממלכתך לא תקום. אבל, כפי שאמרתי, אפשר להבין את המצוקה של שאול, והנחיתות הולכת ומתפשטת. תראו כמה חיילים נשארו לו. ויקום שמואל ויעל מן הגלגל גבעת בנימין, ויפקוד שאול את העם הנמצאים עמו כ600 איש. מול 30,000 רכב, פרשים, ועם כחול אשר שפת הים לרוב. המלחמה מתחילה. ושאול ויונתן בנו והעם הנמצא עמם יושבים בגבע בנימין, ופלישתים חנו במכמס, כבר הסברנו, ויצא המשחית ממחנה ישראל, פלישתים 3 ראשים, הפלישתים באמת מתחילים לסגור עלינו. הראש אחד יפנה אל דרך עופרה, אל ארץ שועל, והראש אחד יפנה דרך בית חורון, והראש אחד יפנה דרך הגבול הנשקף על ידי הצבועים המדבר. ועכשיו מתברר לנו שיש עוד נחיתות, כלומר, לא רק נחיתות מספרית, לא רק נחיתות טופוגרפית, לא רק נחיתות דתית, לא רק נחיתות מורלית, אלא עכשיו גם נחיתות בנשק, בחימוש. למה? כי תעשיית המתכת היא ביד הפלישתים, וחרש לא יימצא בכל ארץ ישראל, כי אמרו פלישתים פן יעשו העברים חרב או חנית. וירדו כל ישראל הפלישתים ללטוש איש את מחרשתו ואת עטו ואת קרדומו ואת מחרשתו. והיה צירה פיהם למחרשות ולעיתים לשלוש לישון ולקרדומים ולציב הדורבן. כלומר, הופכים כלים חקלאיים לכלי נשק, אבל כלי נשק אורגינליים כמה יש? והיה ביום מלחמת
ולא נמצא חרב וחנית ביד כל העם, אשר את שאול ואת יונתן, ותימצא לשאול ויונתן שתי חרבות. שליטה מלאה של הפלישתים על תעשיית הנשק, סך הכל יש שתי חרבות, והמלחמה, ויצא מצב פלישתים אל מעבר. יהיה נכון להגיד שהמצב קטסטרופה. מה מידת הביטחון עכשיו? חפץ חיים היה עונה לפתוח בקדוש ברוך הוא עד הסוף. זה ניסיון עד הסוף. ואנחנו, אני כמובן רוצה לחזור על המשפטים שבהם פתחתי, הבה נבחן אם יש תפיסה אלטרנטיבית של המושג הזה, מידת הביטחון, כאן. ומי שמלמד אותנו את מידת הביטחון כאן, הרי הוא בנו של שאול, יונתן, וכפי שאמרתי, אנחנו בעיקר נתמקד בפסוק אחד, אבל הפסוק הזה מלמד על התפיסה המלאה והשלמה הכוללת של מידת הביטחון, כפי שאמרתי בוורסיה אחרת, חזונישניק. ויהי היום, ויאמר יונתן בן שאול אל הנער נושא חיליו, לך ונעברה אל מצב הפלישתים אשר מעבר אליו, כלומר בוא נעלה לשם. ולאביו לא הגיד. ושאול יושב בקצה הגבעה תחת הרימון אשר במגרון, והעם אשר עמו כבר קראנו כ-600 איש. ועכשיו יש פה עוד כל מיני נתונים, ואחיה בן אחיטוב אחי חבוד בן פנחס בן עלי כהן אדוני בשילה נושא אפוד, כמובן הוא יושב עם שאול, כלומר כל המטה הצבאי והדתי לכאורה, הוא נושא האפוד, נמצא עם שאול, הם לא יודעים מה לעשות. והעם לא ידע כי הלך יונתן, כלומר אנחנו הולכים ללמוד על יונתן מבודד מהמלוכה, מבודד מכהן השם בשילה, מבודד מ-600 האיש, והולך עם נערו מול מחנה פלישתים. ובין המעברות אשר ביקש יונתן לעבור על מצב פלישתים, שנעשה לה מעבר מזה, ושנעשה לה מעבר מזה, בשם האחד בוצץ ושם השני סנא, השם האחד מצוק מצפון מול מכמס, והאחד מנגב מול גבעה. ויאמר יונתן אל הנער נושא חיליו. זה הפסוק שאנחנו הולכים עכשיו להשקיע את כל מאמצינו, להבין מה בעצם מסתתר בתוך הפסוק הזה, מה הוא מביע, למה אני רואה בו את הדבר הכי מרכזי של הסיפור, וכפי שאמרתי, של מידת הביטחון, מה טיבה ומה עניינה. מה אומר יונתן אל הנער נושא חיליו? לך ונעברה אל מצב הערלים האלה. אולי יעשה אדוני לנו, כי אין לאדוני מעצור להושיע ברב ובינה. כדי שיהיה לי קל יותר לנתח את כל מה שנמצא בו בפסוק, העתקתי אותו לכאן. עוד פעם נקרא אותו. ואומר יונתן אל הנער נושא חיליו, לך ונעברה אל מצב הערלים האלה. אולי יעשה אדוני לנו, כי אין לאדוני מעצור להושיע ברב ובינה. אם ננתח את מה שנמצא פה מבחינה לוגית, אז יונתן אומר לנערו, יונתן אומר לנערו משהו שבנוי בשלושה חלקים. לך ונעברה על מצב הערלים האלה, אולי יעשה השם לנו, כי אין לאדוני מעצור להושיע ברב ובינה. ומה שאני מבקש ללמוד מכאן, זה את מידת הביטחון. מידת הביטחון, כלומר, יש פה פעולה של יונתן, בגלל השערה, בגלל סיבה יותר עמוקה. אז כדי ללמוד, צריך ללמוד אותה כמובן מסוף הפסוק להתחלה. מיד תראו.
מידת הביטחון כמובן בנויה קודם כל על כך. אין להשם מעצור להושיע ברב או בימה. אני רוצה להגיד משהו בכלל על תנ"ך. מי שקורא תנ"ך בצורה הפרימיטיבית ביותר, כפי שקראו אותו נניח לפני רס"ג, שבגלל זה רס"ג כותב את האמונות והדעות, מתרשם שיש דמיון מאוד גדול, פרימיטיבית, בין הקדוש ברוך הוא לבין האנושות. לקדוש ברוך הוא יש יד, וירס את היד הגדולה. הקדוש ברוך הוא פיזי, וירד השם על הר סיני. הקדוש ברוך הוא כועס, וייחר אפו. הקדוש ברוך הוא מתחרט, וינחם השם על אשר עשה את האדם. הקדוש ברוך הוא משתכנע, האיש אחד יחטא ועל כל ידע תקצוף. אבל הקדוש ברוך הוא באמת הוא מאוד מאוד, אפשר לקרוא לזה אנושי. אני מדגיש עוד פעם בקריאה הפרימיטיבית של התנ"ך. ואם אנחנו שואלים, אז מה ההבדל? לא מבחינת על סקאלה של יותר, נניח, הקדוש ברוך הוא יותר חזק מבני אדם, אלא מה ההבדל המהותני? האם יש משהו אחד על הקדוש ברוך הוא בקריאה הפרימיטיבית של התנ"ך, שגם שם בולטת העובדה שיש הבדל בין אלוקים לאדם? זה דבר אחד. גם בקריאה הפרימיטיבית אין בפני הקדוש ברוך הוא שום מעצור. הקדוש ברוך הוא יכול לעשות כל דבר. האם הוא יכול להוציא את עם ישראל ממצרים? התשובה היא כן. האם הוא יכול לשלח את הצירעה לפני עם ישראל כדי לכבוש את ארץ ישראל? התשובה היא כן. האם הוא יכול לקרוע את ים סוף? התשובה היא כן, ובהקשר שלנו אין להשם מעצור להושיע ברב או במעט. והרעיון הזה נמצא באין ספור מקומות בתנ"ך, שהקדוש ברוך הוא יפלא מהשם דבר, למועד אשוב אליך כעת חיה, והנה בן עשרה אשתך. זה ניסוח אחר של הביטוי הזה, של היסוד הזה, של הרעיון הזה, ואפשר למצוא עוד באמת כל כך הרבה מקומות. אפילו קראנו כלומר השבוע, שמשה רבנו שואל, מאין לי בשר ואתנה? אני 600,000 רגלי העם הזה, כן, לבד מנשים מטף וכדומה, והקדוש ברוך הוא אין לו מעצור להביא סלב או מן או כל דבר אחר שנצרך. ומידת הביטחון אכן הנדבך הראשון שלה היא אמונה בלתי מעורערת בכך שהקדוש ברוך הוא יכול לעשות הכל. האם מחר בבוקר יכול להתקשר אליי ראש עיריית דמשק ולבקש ממני להקים סניף של הישיבה בדרום דמשק? אין להשם מעצור להושיע ברב או במעט. האם יכול להתקשר אליי ראש עיריית קהיר ולבקש להקים סניף של צוהר עד 120, הייעוד של צוהר למשפחות שצריכות לקבל החלטות בסוף החיים? אין להשם מעצור להושיע ברב או במעט. ומידת הביטחון מתבססת על כך שבפני ריבונו של עולם אין מעצור. אבל מידת הביטחון איננה קובעת שהקדוש ברוך הוא יפעיל את היכולת שלו. ויונתן אומר, אולי יעשה השם לנו. והביטוי אולי הוא ביטוי שכיח בפי נביאים. מי שזוכר את ספר יונה, אז זוכר שיונה שם את הביטוי, לא במילה אולי, אבל הוא שם את הביטוי הזה בפה של מלך נינווה, מי יודע ישוב וניחם האלוהים. כלומר, אנחנו לא יכולים להגיד שום דבר על ריבונו של עולם, כי אין משהו שמחייב אותו, ואין אנחנו יודעים האם ריבונו של עולם יפעיל את יכולתו ואת עוצמתו ואת גדלותו הגדולה, או שלא.
כל מי שאומר דברים ודאיים, שאם נעשה כך וכך, אז הקדוש ברוך הוא בוודאות יעשה כך וכך, ומי שעושה ככה, אז הקדוש ברוך הוא עונה לו כך וכדומה, אומר דברים לא נכונים. אני חושב שהדוגמה הכי חזקה זה הדוגמה שמופיעה בנביא יואל. אני קורא מתוך יואל פרק ב'. וגם אתה, נאום אדוני, שובו עדיי בכל לבבכם, ובצום, ובבכי, ובמספד, וקראו לבבכם ועל בגדיכם, ושובו אל אדוני אלוהיכם, כי חנון ורחומו, ערך אפיים ורב חסד וניחם על הרעה, מי יודע ישוב וניחם? לא יודע, אפילו נביא. לפעמים הקדוש ברוך הוא מגלה את אוזני הנביאים. אבל לא תמיד. ואפילו נביא אומר מי יודע ישוב וניחם, או עמוס הנביא משתמש בביטוי, אולי, קורא גם כן לתשובה מאוד עולה ואומר אולי, וזאת נקודה מאוד מאוד משמעותית באמונה של מידת הביטחון. לא לטשטש בין יכולתו האינסופית של הקדוש ברוך הוא, לבין השאלה האם הוא ינכיח אותה עכשיו וכאן. אנחנו לא יודעים. ואני חושב שצריך לפתח בקריאה הזאת אלרגיה רוחנית, ממש אלרגיה, לכל מי שיודע להגיד שאם נעשה כך וכך, בוודאות יקרה כך וכך. זה שעבוד של הקדוש ברוך הוא כאילו לדברים שלנו. חז"ל הדגישו, אגב, שיש תחום אחד שכן, וזה הביאו את כל האוצר אל בית השם, ובחנוני בזאת, כן, והריקותי לכם ברכה עד בלי די. חז"ל כן אמרו שיש משהו חריג. אבל דווקא העובדה שמדגישים שיש משהו חריג, אומרת שהנורמה היא שכאשר אני רוצה להגיד שאני בוטח בקדוש ברוך הוא, אני אומר שאני בוטח באפשרות האינסופית, אבל אין לי שום יכולת לדעת האם הוא יפעיל את זה, האם הוא יעשה את זה. אין לי חוזה עם הקדוש, אין לקדוש ברוך הוא חוזה איתי. טוב, אני חוזר לשאלה ששאלתי בהתחלה. אז אם כן, איזה אנרגיה, כן? מה מידת הביטחון אז מניעה? שהלא, אם אני לא יודע שנצליח, ואני לא יודע אז השכן שלי שאין לו ביטוחן, ולי שיש ביטוחן, מה אנחנו עושים אחרת? התשובה היא מאוד ברורה. מכוח האפשרות שיהיה אחרת, מחליט יונתן, אז אני, כן, אעשה את מה שאני יכול, והשם יעשה טוב בעיניו. אם לא הייתה לי מידת הביטחון, לא הייתי מנסה. לא הייתי עולה אל מצב הערלים האלה. ולמה לא הייתי עולה אל מצב הערלים האלה? בשל העובדה ראינו את יחסי הכוחות. ראינו שלכאורה הדבר הוא בלתי אפשרי לחלוטין. אז אין שום סיכוי. אז מה פתאום שאני אעלה אל מצב הערלים האלה? אבל אם אני יודע שהכל ביד שמיים, אני אעלה גם אם אני לא בטוח. כי האפשרות פתוחה. דברים דומים מאוד, אומר יואב, כשהוא באמת בצרות מאוד גדולות, והוא מוקף מכאן ולכאן. וירא יואב, אני קורא משמואל ב' פרק י', וירא יואב, כי הייתה אליו פני המלחמה מפנים ומאחור, ויבחר מכל בחורי בישראל, ויערוך לקראת ארם. ומה התפיסה הרוחנית שלו? חזק ונתחזק. בעד עמנו ובעד ערי אלוהינו, ועכשיו יעשה טוב בעיניו. לא כתוב פה חזק ונתחזק ונאמין במידת הבוחן, מתוכן, והקדוש ברוך הוא בטוח יעזור. זה לא כתוב. והשם יעשה הטוב בעיניו. אני זוכר היסטורית את התקופה שגרתי ברמת הגולן,
והמאבק על הגולן אז בימי רבין, והייתה תחושה שכבר אין סיכוי, שממש תכף מדינת ישראל חותמת עם הסורים, אני רק חושב מה היה קורה אם זה באמת היה נכון, עם הסורים על הסכם שלום ברמת הגולן, ומורידים את כולנו מהגולן, ובוועד יישובי הגולן, שהיה לכל יישובי הגולן, דתי וחילוני וכדומה, השתררה עבירה מאוד קשה. ובכל זאת, מי שככה המשיך לעבוד, היה הציבור הדתי. ויום אחד באמת נשאלנו על ידי החבר'ה החילוניים, מה, יש לכם הבטחה מהקדוש ברוך הוא שתצליחו? התשובה שלנו הייתה לא. אז מאיפה אתם שואבים את הכוחות? תשובה, בעובדה שזה יכול להיות. חזק ונתחזק בעד דמנו ובעד ערי אלוהינו, והשם יעשה הטוב בהם. כפי שאמרתי בתחילת הדברים, מי שמאוד מאוד מדבר בשפה הזאת, הוא דווקא הפתעה גדולה, החזון איש. החזון איש כידוע לא היה איש פילוסופיה יהודית או מחשבת ישראל וכדומה. אין לנו הרבה ממנו. אבל יש לו ספר דק מאוד, קטן מאוד, שנקרא האמונה והביטחון. ואפילו החזון איש, כן, כמובן, כפי שאמרתי, כן, שהוא כותב מעט מאוד בנושאים האלה, כן? כלומר, מעט מאוד בנושאים האלה. בכל זאת, על האמונה ועל הביטחון הוא כתב מעט, ואני מיד אטען כמובן, שהוא למד את זה מהפרק שלנו, הוא אפילו במידה מצטט אותו. את הספר, את הפרק שלנו. בואו נקרא קצת, העברית היא עברית מאוד רבנית, בואו נקרא כמה מילים, לא את כל הפרק. מתחיל החזון איש עם טעות. כלומר, עם התפיסה השגויה של מידת הביטחון. וכך הוא כותב. טעות נושנת נתאזרחה בלב רבים במודעת ביטחון. כלומר, אני אציג קודם כל את הטעות. נתחיל קודם כל במה כולם מסכימים. שם ביטחון המשמש למידה מהוללה ועיקרית בפי החסידים. כלומר, מידת הביטחון היא מידה מאוד חשובה ומאוד מהוללה בפי החסידים, אבל חל פה איזשהו שיבוש. נסתובבה במושג, כלומר, אנשים חושבים שמה משמעותה של מידת הביטחון, שחובה להאמין בכל מקרה שפוגש האדם ועמידתו לקראת עתיד בלתי מוכרע ושני דרכים בעתיד, אחת טובה ולא שנייה, כי בטח יהיה טוב. כן? כלומר, זאת התפיסה השגויה. יש אנשים שסוברים שחובה להאמין, כי בטח יהיה טוב. ואם מסתפק וחושש על היפוך הטוב, הוא מחוסר ביטחון. כלומר, אדם שאומר, אני לא יודע מה יקרה, זה לא טוב, לא יודע. אז הוא מחוסר ביטחון. אני מניח שחלק מהיושבים פה זוכרים שדיון מאוד ככה דומה היה ערב הפינוי, הגירוש מגוש קטיף בהתנתקות. מה אדם מאמין צריך להגיד לעצמו? הבדיחה, אני חושב שזה סיפור כמובן שלא היה ולא נברא, אבל הבדיחה אומרת, כדי להסביר את התפיסה הזאת, שביום שישי, ממש לפני התאריך שהיה צריך להתחיל ההרס של גוש קטיף, אז התקשרו מיישוב אחד ליישוב אחר ואמרו להם, בעזרת השם, יום שישי הבא קידש, בשבת הבא עושים קידש על ביטול הגירוש. אז היישוב השני אמר, למה קידש? פשיט. בכלל לא, אנחנו מאמינים בקדוש ברוך הוא, היה לא יהיה, לא יהיה כזה דבר. וזאת מידת הביטחון, וזאת מידה מהוללה. אומר חזון איש, ואין
הוראה זו בביטחון נכונה. לא, לא נכון. לא נכון. ולמה לא נכון? שכל שלא מתברר בנבואה גורל לעתיד, אין העתיד מוכרע. כלומר, אם נביא אומר שכך יהיה, גם זה אגב. אנחנו רמב"מיסטים במובן הזה שאנחנו יוצאים מנקודת הנחה שנבואות מתקיימות, נבואות טובות מתקיימות. האמת היא שמי שמכיר תנ"ך שיבדוק כמה נבואות טובות התקיימו כפי שהן, כמעט אף אחת. זה נושא ארוך, ליום עיון, כמה לימי עיון בתנ"ך, אבל בהקשר אחר. אבל הבה נניח לפחות, שאם נאמר בנבואה, אז הנושא יתקיים. אבל אנחנו לא יודעים משפטי השם וגמולותיו, ולכן ההנחה, כן, שאם אנחנו נעשה את מה שצריך, אז בהחלט, באמת, זה מה שיקרה, הדבר הזה לא עומד בשום מבחן של מידת הביטחון. אז מה זה כן? אז כאן הוא מעריך, אני לצורך השיעור הקצר, עכשיו הוא אומר, תכלס, וכאשר האדם נפגש במקרה, כלומר, תוך כדי מהלך החיים, אנחנו נתקלים באינצידנט, כן, באירוע, אשר לפי הנוהג שבעולם צפויה עליו סכנה מדרכי הטבע לפחות מטבעת העולם. בהחלט. מה מצופה ממנו? האם מצופה ממנו להגיד, בטוח יהיה טוב? מה פתאום? מה מצופה ממנו? וקשת רוחו ירפאו מלזכור שאין המקרה אדוניה לנו, אדוניה זה כמובן הכוונה היא אדונים, כן? כלומר, המקרה לא שולט עלינו, אתם מכירים את המילים האלה? ושאין מעצור להשם מלהושיעו, הרי זה בדיוק המילים שלמדנו כאן. אין להשם מעצור להושיע ברב או במעט. וזה הטיעון שלי, שהחזון איש בנה את משנתו על הפסוק הזה, על הפרק שלנו. ולכן הוא משתמש במילים שלקוחות מתוך הפרק שלנו, והוא אומר, אל תשכח, שאין מעצור להשם מלהושיעו, ולהבחין מסבבים שיחליפו את כל המסובבים. וההבלגה בשעה הקשה לזו, הוא להשרות בליבו את האמת הידועה, כי אין כאן לפניו שום פגע רע מיד המקרה, רק הכל מאיתו יתברך בין לטוב בין למוטב. ומה מצופה למי שבעל מידת הביטחון? עכשיו העיקר של דבריו. ואשר שורש אמונתו מפיגה פחדתו, ונותנת לו אומץ להאמין, שימו לב למילה הבאה, באפשרות ההצלה, שמים לב? ושאין לפניו נטייה לרעה יותר מנטייה לטובה, עניין זה יקראו מידת הביטחון. כלומר, מה שמעניק את מידת הביטחון, זאת האפשרות, לא הוודאות. ולכן, כאשר אנחנו מכוונים את עצמנו ובונים את עצמנו, בנושאים ובהקשרים של מידת הביטחון, אז אני אסוף מה שלמדנו עד עכשיו, יש באמת שתי תנועות בתוך המחשבה היהודית, דרכי המוסר וכדומה. האחת, הפיכת הביטחון ככלי לקבלת השפע האלוקי הוודאי. והטיעון בוטח בשם, באמת, ובוטח בשם חסד סובל. כן, הקדוש ברוך הוא עושה וייתן חסד מוחלט למי שבוטח בקדוש ברוך הוא, וזה מבחן, וככל שאתה בוטח יותר ודבק יותר, תענה יותר. אני מתקשה לקבל כמובן את העמדה הזאת. קודם כל, מניסיון החיים, אבל ניסיון החיים הוא לא מספיק טוב. כי מניסיון החיים אתה תמיד יטען, אתה לא בטחת
עד הסוף, כמו שראינו מקודם בסיפור על ההקללה. אבל החזון איש מלמד אותנו גם לראות את הקושי התיאולוגי בזה. כאילו שהקדוש ברוך הוא כבל את עצמו, וכפף את עצמו, וחייב את עצמו, שאם אנחנו נעשה משהו עד הסוף, הקדוש ברוך הוא יהיה איתנו. קשה לקבל את זה תיאולוגית. והצירוף גם, שזה לא בדיוק ככה, לא קורה ככה, אבל אם השאלה התיאולוגית, הוא הקשיים שהחזון איש מוצא בתפיסת, נקרא את זה החפץ חיים, אני לא מאמין שחזון איש חולק ישירות על החפץ חיים, אבל מבחינת העיקרון, זהו העיקרון. לעומת זאת, הפרק שלנו והפסוק שאותו ניתחנו באריכות, מדבר על מידת ביטחון שונה, על תפיסה כמובן של מידת ביטחון. היא לא קובעת שום דבר ודאי. ראינו שגם בדברי חזון איש הוא מדבר על אפשרות. זה נלמד כמובן מהנביא שהשתמש במילה אולי יעשה השם לנו. והדבר הזה מעניק כוחות. גם בלי ודאות. עצם הידיעה שהשערים פתוחים, שהאפשרויות קיימות וכדומה, הדבר הזה מעניק את הכוח הגדול, נספיק עוד טיפ-טיפה, ואכן הדבר הזה מביא את יונתן ונערו לעלות למחנה פלישתים, וגם שם להפעיל איזשהו מבחן. הבה ננצל את ההזדמנות הזאת. ואמר יונתן, הנה אנחנו עוברים אל האנשים ונגלינו עליהם. אם כה יאמרו אלינו דומו עד הגיינו עליכם, ועבדנו תחתנו ולא נעלה עליהם. ואם כה יאמרו עלו עלינו ועלינו, כי נתנם אדוני בידינו, וזה לנו האות. הפסוקים האלה הם עצמם יכולים להילמד בשתי דרכים, זו מחלוקת עצומה כבר בגמרא, לאחר מכן בין הראשונים, ברמב"ם, בכל מיני מקומות, בין הרמב"ם לרייבד. שהרי לכאורה יונתן ונערו עושים ניחוש, שאסור על פי התורה. הם אומרים, אם יקרה כך, זה כך, ואם יקרה כך, נעשה כך. והשאלה הזאת היא הסיקה מאוד את הרמב"ם, בהלכות עבודה זרה, את הרייבד שמסיק עליו, וכדומה. אבל המגיד משנה מציע פירוש יחסית ריאלי, זה האמת זה בעקבות הר"ם. הוא מציע מבחן ריאלי. דווקא בגלל שיונתן ונערו לא יודעים בוודאות שהם ינצחו, אז הם עושים מה שנקרא היום בצבא בדיקת כוננות. הם אומרים נעלה למחנה פלישתים. אם הפלישתים ינהגו כמו שצריכים חיילים לנהוג, יגידו לנו, אל תתקרבו לפה, תעצרו שם. חיפוי קרוב, חיפוי רחוק, ונוהל בדיקת חשוד, והם יבואו אלינו, אז זו הוכחה שלא כדאי לנו לדפוק את הראש בקיר. למרות מידת הביטחון, למרות, לא דופקים את הראש בקיר. לעומת זאת, אם ככה אומרים, עלו עלינו, מכניסים אותנו לתוך המוצב שלהם, ברפיון, זאת תהיה בדיקה שהם לא רציניים, כחיילים. ואכן זה מה שקורה, הם, יונתן ונערו עולים על מחנה פלישתים, ובעיקר מה שהם מצליחים לעשות זה היסטריה. וברגע שההיסטריה מתחילה, בסך הכל שני אנשים, וברגע שהם מתחילים לעשות היסטריה, ויעל יונתן על ידיו על רגליו ונושא חיליו אחריו, ויפלו לפני יונתן ונושא חיליו ממוטט אחריו, ויהי המכה הראשונה אשר היכה יונתן ונושא חיליו כ-20 איש, כי בחצי מאנש צמד שדה, אבל זה גורם לבלגן. ותהי חרדה במחנה, בשדה ובכל העם, המצב והמשחית חרדו גם המה, ותרגז הארץ, ותהי לחרדת אלוהים. כלומר, זה בהחלט גורם לבלגן שלם בתוך מחנה פלישתים,
ומכאן ואילך ההתמוטטות היא כבר סנובול, כן, כלומר כדור שלג. אז מה בסופו של דבר למדנו מתוך השיעור הזה? מתוך השיעור הזה ראינו שהסיפור הזה של יונתן ושאול, ובעיקר יונתן ונערו, אכן יכול להוות מבוא לתפיסה של מקומו של האדם בתוך הסיפור. למעשה מי שכותב על זה הרבה בצורה מרתקת לא פחות, החלטתי לא להאריך שם, הוא האברבנאל על יעקב אבינו. שאלה שכבר חז"ל שאלו, יעקב אבינו לקראת הפגישה עם עשיו, וירא יעקב מאוד ויצר לו. מה הוא פוחד? מה הוא פוחד? הרי יש לו הבטחה מלפני 22 שנה בבית אל, במחזה הסולם. והנה אנוכי עמך ושמרתיך בדרך הזה אשר אתה הולך, ונתתי לך לחם וחול ובגד ושלום, ושבת בשלום. יש לו הבטחה אלוקית. ההבטחה האלוקית הזאת אושררה לפני שנה וחצי, בעזיבה שלו את חרן, בהתגלות שהייתה ליעקב, שבעקבותיה הוא הלך והתייעץ עם רחל ולאה, והם עלו לארץ. מה הוא פוחד? כפי שאמרתי, כבר חז"ל שאלו את זה בתחילת הש"ס, ונתנו תשובה אחרת מאשר אברבנאל, שהם יגרום החטא, הרמב"ן נתן תשובה אחרת בזה, אבל אברבנאל, התשובה שלו היא פשוט מדהימה. למה יעקב אבינו פוחד? כי זה מפחיד. הוא אדם שפוחד, כי כמו כל בן אדם, זה מפחיד. מה גדלותו של יעקב אבינו? גדלותו של יעקב אבינו, שעל אף הפחד, יש לו מידת הביטחון, יש לו אמון בריבונו של עולם, והוא פועל. האם הוא יודע בוודאות מה יעשה ריבונו של עולם? הוא לא ידע בוודאות. ראינו שהנביא נוקט בשפה אולי, מי יודע ישוב וניחם. ראינו שהחזון איש משתמש בביטוי שאפשר שהדבר הזה יקרה, וצריך להתרגל לכך שאנחנו באמת לא יודעים שום דבר. זו אפשרות ההצלה, וכפי שאמרתי, לדעתי זה ממש הפרשנות של הפרק. אנחנו זקוקים היום למידת ביטחון כזאת. לברוח מנביאי שקר, לברוח מאלה שמבטיחים הבטחות שהם לא יודעים אותם. מאלה שאומרים, אני מדבר כרגע תיאולוגית, אני לא מדבר כרגע רק ביג שאטס של עניינים ביטחוניים, אבל אלה שטוענים שמי שיעשה כך וכך יקרה לו כך וכך, בין באדם הפרטי, בין בתסבוכת שמדינת ישראל נמצאת בה וכדומה, אנחנו לא יודעים. אנחנו בני אדם, הקדוש ברוך הוא שמיים, אין לנו נביא שקושר בין שמיים לארץ, וראינו שגם אפילו כשיש נביא, יש עדיין הרבה מאוד אפשרות. אבל מידת הביטחון היא יכולה להעניק לנו כוחות עצומים להתמודד עם המציאות הזאת, ואני כמובן מברך את עצמנו ואת מדינת ישראל ואת היהודים בתפוצות, שאכן תהיה להם מידת הביטחון שאין להשם מעצור, להושיע ברב ובמעט, שלא ייפלא מהשם דבר. ולכן מה שאנחנו צריכים לעשות זה חזק ונתחזק בעד עמנו ובעד ערי אלוהינו. השם יעשה הטוב בעיניו. מה שאנחנו צריכים לעשות זה לעלות על מצב הערלים האלה, כי אין להשם מעצור להושיע ברב ובמעט. גם כשאנחנו לא יודעים בוודאות, גם כשאנחנו לא יודעים מה יהיה, אנחנו מתוך כל עולמנו הרוחני והאמוני, מממשים את מידת הביטחון המדויקת הזאת, מתוך השיעור שקיבלנו מיונתן, ושואבים ממנה אומץ וכוח להתמודד עם המציאות המסובכת והקשה. זהו. תודה רבה, תודה רבה. שיעור נפלא. וכן יהי רצון. אמן. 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 לילה טוב, רב יובל. לילה טוב ויום טוב לכולם.
באמת שיהיה לטובה לכולנו.